כל בוקר בדרך למפעל, אנחנו עוברים מעל הגשר הזה. עכשיו, כמו שאנחנו רואים, מעונן בהודו, אזור בנגלור. קודם כל תראו איזה נופים יפים. אבל דבר מאוד יפה, שכל בוקר הם עומדים ככה ומנסים לדוג דגים. תכף נראה איזה דגים הם דגים. עכשיו בדיוק הם מנקים את הלכלוך. אפשר לראות, עומדים גם שמה, ואם דגים בורחים, יש עוד קבוצה שעומדת שם. מהסחף של המים. בואו נראה, נמתין אולי, נראה איזה דג. שם אנחנו רואים את הסל הלבן, זה כנראה הדגים שהם תפסו והורידו את זה לשם. יופי של נופים, הרבה אנשים עומדים ומסתכלים עליהם, יכול להיות שקונים מהם את הדגים. כל 10 דקות הם מחליפים את זה, הם פותחים, תכף אנחנו נראה, נראה מה עלה להם ברשת. עכשיו בדיוק שאלתי פה מישהו. Every 10 minutes? Every 10 minutes. So now they have fish there? Yeah, they have. 4 kilo fish? It's very big. 2 kilo. 2 kilo, 4 kilo. Very big. As we see. It's tilapia? Yeah. Tilapia? What fish? The name? No, any... jengel. Jengel. Okay. That we see. ירדתי קצת יותר נמוך, אפשר לראות אותם שם גם כן, עוד אנשים. זה גיבוי רשת, הרשת ששום דג לא יברח. עוד מעט גם מצלם שם את הסחף היפה שיש. אני מחכה לראות את הדגים. הנה שם מישהו נפל, הנה תפס שם דג. שם אנחנו רואים שהוא תפס דג. אבל נחכה גם לאלה. וכל האנשים האלה, שאלתי, מחכים לקנות את הדגים. הם תכף יוצאים, מוכרים את הדגים, חוזרים חזרה. כל בוקר. ככה אנשים מתפרנסים. צריך לדעת שבעודו באזורים האלה, אנשים מרוויחים במפעל שהם עובדים בערך $150 לחודש. תראו את הסחף מהצד השני. זה הנהג שלי. כן, זה הרבה. הם שם עומדים. תראו איזה סחף יש כאן. הם שם כבר חוזרים. אני רואה שהם הוציאו את הדגים, בוא נלך לראות אותם. הנה, זה הדגים. הם יוצאים עם הדגים. נראה אותם כבר. בואו נראה מה עלה לנו. וואו, יפה. קרפיון בורי.
Ah, it's boring, no? Lo cucho. Ven allá.